רגע, למה? מפסיד. אנחנו כאן בפארק הירקון, לקראת יום העצמאות. הבאנו את רינה להפגיש אותה עם אנשים, ולראות מה הם מרגישים כשהם פוגשים אותה, אם הם רוצים ללטף אותה, לנשק אותה, לחבק אותה, או שהם רוצים לשים אותה על המנגל. זה כבש, זה גם כבש, זה כבש, זה כבש, זה עגל, זה עגל, זה כבש. בואו נלך לראות איך אנשים מגיבים כשהם פוגשים אותה. הצלנו אותה מתעשיית הבשר. מה את אומרת? כאלה קטנים כבר... היא חמודה מאוד! מה, זה יגורה? כן. היא בשלושה שבועות. לא רצו להרוג אותה. כשאתה רואה אותה, אתה רוצה ללטף אותה או לאכול אותה? כשאני רואה אותה, אני רוצה ללטף אותה. ברור של ללטף. ברור של נשק, בפה הפדמות. כן, זה חמוד. ללטף? מה זה? אני לא... לא אוכל בשר גדול. אני אוהב בעלי חיים ויש לי מלא בעלי חיים. אתה אוהב בעלי חיים? כן. אבל אתה אוכל בשר. אני אוכל בשר, כן. אתה מבין את האבסורד, נכון? היית מסוגל לשים אותה עכשיו על האש? לא. בעצמי לא, אבל לאכול... רינה, כנראה שלא הייתי אוכל על המנגל, אבל אם הייתי מקבל את זה באריזה יפה, סביר להניח שהייתי אוכל את זה. קטנה וחמודה, אז אני... יש בעיה קצת לאכול אותה. לא מבין איך אנשים יכולים לאכול כזה דבר חמוד. פשוט לא מסוגל לוותר על בשר, אני אוהב את הטעם. אוקיי. אבל אין לי שום נימוק מוסרי למה אני עושה את זה. אז לא היית מסוגל לשחוט אותה? לא. אבל לשלם למישהו אחר, כן. בכיף. בוא נגיד שאני קונה בשר, אני משלמת למישהו. נכון. כואב לי הלב, באמת כואב לי. ואת אוכלת? אני אוכלת. אוקיי. אני חושבת להפסיק. חושבת? בטח. ביום העצמאות אוכלו בשר? אולי אני אלך על הקטע של המנגל הצמחוני עוד פעם. הפסקנו לאכול בשר. איזה יופי. איזה יופי. כל המשפחה, כל הבעיה. ברגע שאתה רואה את החיה בעיניים, אז זה יותר קשה מאשר שאתה מקבל את המוצר הסופי שלך. רק כשאתה עושה את ההקבלה הזאת, זה קשה לראות חיה כזאת תמימה ולחשוב עליה כמאכל. זה כמו שישימו את הכלב על המנגל. זה כמו שישימו את החיית מחמד שלכם בבית על המנגל. אותו דבר, בדיוק.